בוקר טוב אנשים, איך אתם? פעם ראשונה שאני מתחיל סרטון מהים. יש גלים, למרות שהתחזית לא מראה. זהו, בואו נגלוש, בואו נהנה. אין יותר מדי מה לחפור. תודה על כל התמיכה, ויאללה גלים. Imale. מלא, אני באמת גמור. תחשבו שהיינו בבריכת גלים, ואז יום ישר אחרי אני הלכתי וגלשתי עד כאילו הסוף של הסוף, ואז יצאתי בערב עם חברים, ומן הסתם שלא ישנתי טוב, ואז קמנו היום, יום למחרת, ואז הלכתי לגלוש שוב. אני באמת מפורק, אני גמור, אין לי אנרגיות, כאילו האנרגיות היחידות שניצלתי זה באמת לגלוש ולתפוס עוד ועוד גלים. בגלל זה נטו גלים, נטו גלישה, סרטון סגנון שונה, ונתראה בגל הבא מה שנקרא, אוהב אתכם.